קצת תזכורת או פרומו למה זה אומר להיות במצב נפשי מאוד מאוד מתוח. היה לנו פה אירוע שלשמחתנו הרבה נגמר במעט, מעט מאוד פגיעות, הרבה הרבה פחות ממה שחששנו, אבל היינו בכמה שעות של חרדה מאוד רצינית, בוודאי במצב של חוסר שינה. הגוף שלנו הגיב, לא כאילו אנחנו באירוע שלא, שנגמר כאילו בשקט, הגוף שלנו הגיב לאירוע שאנחנו היינו מאוד מאוד נוכחים בו. חרדה לא תלויה במצב של מה באמת קרה בסוף, אלא במה שאנחנו חווים כרגע כסיכון שעומד לקרות לנו. וזה המצב שהיינו בו, ותחשב, תזכרו איך אתם חזרתם ביום ראשון בבוקר לעבודה. אני זוכרת את המבטים המאוד עייפים בעיניים של אנשים, ואנשים דיברו על זה, ודיברו על כמה זה... ודיברו על כמה זה היה להם קשה, להיות מרוכזים, לחשוב על עבודה. הם היו מאוד עסוקים בדברים אחרים, גם כשהאירוע נגמר ביחסית בטוב. עכשיו תיקחו ותכפילו את זה ב-30 ימים כאלה, ב-60 ימים כאלה. היום אנחנו כבר ב-190 וכמה? 3 ימים, אולי לא באותה רמה ועוצמה, אבל אנחנו נמצאים בחלקנו, כן, נמצאים כבר במצב כזה הרבה מאוד זמן. אנחנו התחלנו את המחקר בדיוק חודשיים מפרוץ המלחמה, ב-7 בדצמבר. היינו בשלב שחזרנו ללחימה אחרי סבב השחרור החטופים הראשון, ואני מקווה שהוא ראשון כי יבוא עוד. וזה היה המצב שבו התחלנו את הסקר, ובעצם חזרנו ושאלנו את האנשים מה שלומם. אני אתחיל את ההרצאה, תזכור קודם את המצב של הגהות, של תנאי העבודה, באיזה סביבה חדשה אנחנו עבדנו, ואחר כך את התוצאות הבטיחותיות והבריאותיות. אז קודם כל, מה עשתה לנו המלחמה? אנשים עבדו, ואלה כולם אנשים עובדים. חזרנו רק למי שעבד בקיץ. אני יכולה להגיד לכם שמתוכם 6% היו בשלב הזה ששאלנו, בלי עבודה. אבל הסקר כולו עוסק באנשים עובדים. תראו איזה כמות של אנשים, איבדו אנשים או מכירים אנשים קרובים שאיבדו. אנחנו מדברים על זה ששליש מהאנשים חוו אובדן, שכול, ברמה האישית, המשפחתית, הקרובה. כל אחד מאיתנו יודע, אני חושבת שכמעט כל אחד יודע מה זה לחוות אובדן ושכול, וזה לוקח לנו זמן לעבור את התהליך הזה. לא סתם אנחנו לוקחים שנת אבל לטקסים שלנו, יש המון, המון הבנה של נפש האדם. אנחנו עוד בכלל לא הגענו לעשות את, להתחיל את שנת האבל הזאת. רבים מאיתנו נמצאים עדיין שם, כי אין לנו את הפנאי לעשות את זה. אנחנו עובדים עם אנשים כאלה שמי שלא חווה בעצמו, עובד עם אחרים, וזה משליך עלינו, ואנחנו יודעים שאנחנו נמצאים בתוך הסביבה הזאת. רבים היו בדאגה מאוד גדולה למגויסים, באותה תקופה הרבה מאוד מגויסים, עוד לא התחלנו את סבב השחרור של המילואים. תראו איזה כמות של אנשים, יש לנו פה גם כמעט 35% של אנשים שבני משפחה שלהם היו באותו זמן בשירות. לילות בלי שינה, דאגה גדולה, אנחנו כל הזמן נמצאים שם. ודאגה כלכלית וקיומית שמלווה חלק מאיתנו עד היום. בין אם לדאגה לרכוש ולציוד של אנשים שממש פיזית נהרס להם הבית, ובין אם כי הם לא יודעים מה יקרה לפרנסה שלהם בעתיד הקרוב או בעתיד הרחוק. זה השפיע כמובן גם על העבודה. זאת אומרת, כרגע הסתכלתי על התמונה הכללית, אבל במקרה, אנחנו מדברים פה על מצב שבאמת לא עבודה אחראית למצב של הלחץ, אבל עובדים מגיעים לנו לעבודה מאוד מאוד כבר בתוך מצב מאוד לא מיטבי. אז רוב העובדים שדיווחו לנו, דיווחו על עלייה ברמת העומס, בין אם זה משמרות, כמו שאתם תיארתם לנו, נכון, גם העובדים תיארו לנו מצב מאוד דומה, עלייה ברמת העומס, עלייה במשמרות, בכמות שלהם, בשעות שלהם,
יסלח לי המנכ״ל המשרד שדיבר על זה שאלו 14 שעות, זה רע לבריאות של העובדים לעבוד 14 שעות ביום, ואני מאוד מקווה שזה לא יימשך הרבה זמן הצורך להמשיך לעבוד ככה. חלק גם דיווחו על ירידה בעומס, אפילו כאלה שהיו מובטלים. יש לנו גם כמעט עשירית מהאנשים שדיווחו על זה שחששו לנסוע למקום העבודה, החזרה ממקום העבודה, כאילו כל השלב של הדרך גם הייתה גורם ללחץ עבורם. אז אני אתחיל קצת מהדברים הטובים. אני חושבת שדיבר על זה דוקטור רז דקל. העבודה היא הרבה מעבר לפרנסה עבורנו. העבודה היא מקום שאנחנו חשים בו משמעות, שאנחנו מרגישים בו שייכות, אכפת מאיתנו, מישהו יודע אם לא קמנו בבוקר, אנחנו חשובים, אנחנו עושים משהו משמעותי. העבודה מספקת לאנשים הרבה מעבר לפרנסה. ובתקופת המלחמה, ללא מעט מאיתנו היא סיפקה גם מקום להקלה, ללא להיות בתוך החשיבה כל הזמן על כמה מפחיד ומסוכן, אלא לעשות משהו אחר. אז אנחנו יכולים לראות ש56% דיווחו לנו שהעבודה שיפרה את המצב שלהם. וזה מצוין, ותפקידנו לשמור על זה שזה יישאר ככה. תפקיד המנהלים לשמור על זה שיישאר ככה. אנחנו כממונים צריכים להסתכל קצת על אלה. יש לנו פה קצת יותר מ10% מהאנשים, שמבחינתם לבוא לעבודה היה קושי נוסף. ואם האנשים האלה גם עובדים בעבודות מסוכנות, אנחנו צריכים לשמור עליהם יתר משמר. שאלנו גם על התנדבות. אחד, כי התנדבות היא גם חלק מהמשמעות וחלק מהדרך להפיג לחץ. מישהו פה שאל אותי בבוקר למה אני עוד ממשיכה כל הזמן להתנדב, אמרתי לו, זה הדבר היחיד שמרגיע אותי. אז אני הולכת לעבוד עבודה פיזית כלשהי, וזה לא משנה איזה אתמול ניקיתי בתים למפונים שקיבלו סוף סוף קרווילה חדשה, מבוגרים מדי בשביל לנקות, אני עושה את זה בשבילי, כי אותי זה מרגיע, כי זה עשייה. עשייה זאת אחת הדרכים הכי טובות שלנו להתמודד עם מתחים ועם חרדות.